מה טוב אנשים, אני אור, והיום אנחנו בעוד סרטון חדש. היום אני עומד ללמד אתכם איך להתקין את NiceAsh, כלומר, המכונה שקוראת אתנו את הביטקוין, על המחשב שלכם. אבל קודם כל ולפני הכל אינטרו ומתחילים. אוקיי חבר'ה, אז אנחנו קודם כל נוריד את התוכנה של NiceAsh מהאתר שלהם, שניתן לכם קישור למטה להורדה. אנחנו נפעיל את התוכנה, נעשה yes I agree, ונעשה only for me, זה פחות מתייחס לכם, רק למי שיש כמה יוזרים. אוקיי, אולי אחר שהתקנו את זה, אנחנו נעשה finish ונעשה לו run. נמתין מספר שניות עד שהתוכנה תעלה. ונעשה לה yes I accept. עוד פעם I accept. ונכתוב כאן את המספר שמופיע כאן. ועכשיו התוכנה תריץ בדיקה על המחשב שלכם. תעשה כל מיני אפדייטים, תוריד לכם כל מיני פלאגינים שצריך בשביל הקריאה ותוכלו לקרות. חשוב רק לדעת שצריך לפתוח חשבון אצל NiceAsh כדי להכניס לשם את הכסף. והנה לפנינו גם נפתח לנו איזשהו קונסול שעליו יש לנו בעצם את כל מה שמופיע לנו על הכרטיס מסך. עכשיו, עוד לא הכנסנו לא את הוורקר ולא את הוולט. אז קודם כל נתחיל, נלך לוולט, וכאן אתם תפתחו את האימייל, כלומר את היוזרניים של החשבון שלכם אצל NiceAsh. אם אין לכם אתם פשוט הולכים לשם. וכאן אתם פשוט ממלאים את כל מה שצריך, את האימייל, סיסמה ועוד פעם סיסמה, ולאשר כמובן אחר כך במייל. אז לאחר שאתם מכניסים את זה, אתם גם תרצו לקרוא למחשב שלכם באיזשהו שם. אז לדוגמה נקרא לו Worker 1, נעשה לו Start, ועדיין הוא לא ייתן לכם, אני אכניס את בינתיים את היוזרניים שלי, ואז נוכל להריץ. אוקיי, עכשיו שסיימנו, אנחנו נתחיל להריץ כבר את התוכנה. למיטב ידיעתי, התוכנה בעצם עושה אופטימיזציה, כלומר היא בודקת את הרכיבים של המחשב, האם קודם כל הם בכלל מסוגלים, והיא בודקת תוך כדי אם הביצועים שלהם בהחלט מתאימים לקריאת ביטקוין. לצורך העניין אני כבר כאן עם 1060, אז אני כבר יודע שהוא מתאים. עכשיו הבדיקות האלה עשויות לקחת בין חצי שעה לשעה, תלוי במחשב שלכם, בחומרה, אם המחשב שלכם מהיר. ולמתיים נמתין, וגם אני אראה לכם איך להוסיף את המעבד שלכם לקריאת ביטקוין. אוקיי, אז לאחר שהכרטיס מסך שלכם סיים את כל הבנצ'מרקים, אני אראה לכם גם איך להוסיף את המעבד שלכם. אנחנו נלך ל-Hardware Deals, ואנחנו רואים כאן שכרגע מעבד כבוי, אז אנחנו נדליק אותו, ואתם רואים כאן, אתם צריכים בעצם להריץ כאן את כל הבנצ'מרקים האלה. אני כרגע לא עומד לעשות אתכם, את זה איתכם, אבל גם תשימו לב שגם כאן אתם צריכים להריץ את כל הבנצ'מרקים כדי ש-NiceAsh תוכל לבחור את האלגוריתם המתאים ביותר בשביל המחשב שלכם. ואתם פשוט עושים סטארט ומתחילים להזרים כסף לחשבון שלכם. אז זה הכל חברים, אני מאוד מקווה שהייתם, אל תשכחו לעשות לייק ולהירשם לערוץ כאן למטה, לעקוב אחריו באינסטגרם, בטוויץ' וגם בשורת הדיסקורד, להתעדכן בכל ההודעות שאני מעלה לכם. וזה הכל, אני הייתי אור, אתם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי חבר'ה!